היי יפות שלי, מה העניינים? אני פה עם רבי המהממת, יום שבת היום בבוקר, ורבי קפצה אליי. אני שמחה שהצלחתי לתאם את זה איתה. אני רציתי לעשות מדריך איפור לנערות אדמוניות, ואין מישהי יותר מהממת ומושלמת מרבי בשביל להדגים את זה, גם עם השיער, גם עם העיניים הכחולות, גם עם האור החיוור והבהיר. זה יופי שאני אישית מאוד מאוד אוהבת. אז אני שמחה שהסכימה לבוא לפה קודם כל. למה לא להסכים לכזה ביקור? וגם היה לנו מאוד מאוד כיף ביחד. אני מקווה שיצא לנו להיפגש שוב פעם בקרוב, ואז נעשה לכם עוד מלא סרטונים. נכון. כן. אז אם אתם רוצים לראות איך מורן יצרה את הדבר הזה על הפנים שלי, את הדבר המדהים הזה, פשוט תמשיכו לצפות. התחלתי בלחוש של שיסיידו מסדרת טיבוקי, אחר כך עברתי למייקאפ נייקד סקין של אורבן דיקיי, בגוון 0.5, זה הגוון שרבי משתמשת בו, והנחתי אותו על כל הפנים, בעזרת הבאפינג בראש של ריל טקניקס. לקונסילר מתחת לעיניים הנחתי לה את קונסילר מספר W10, מתוך פלטת הקונסילרים והקורקטורים של מק. W10 הוא הגוון הבהיר ביותר, והוא יתאים מאוד לבעלות אור חיוור וסופר בהיר כמו של רבי, אז מי שמחפשת לה קונסילר מאוד מאוד בהיר ועדיין רוצה להסיר קעויות מתחת לעיניים, יכולה לבדוק את הקונסילר הזה. פידרתי לה את הפנים עם פודרה אפויה של קופה מאוד מאוד מוצלחת, ובזה בעצם סיימתי את בסיס האיפור, ואני יכולה להתחיל לעבור לחלק המעניין. אני מוסיפה לרבי צבע לפנים ועושה לה הצללות בעזרת סאנקיסט מט. זה ברונזר מאוד מאוד מוצלח של סמשבוקס, שיש לו גוון גם מט מאוד עדין וגם גוון מאוד מאוד ניטרלי. יש לו בעצם תת גוון הפרפר, זאת אומרת שהוא לא יוסיף אדמומיות לפנים של רבי ולא יתנגש עם הגוון האדמוני בשיער שלה. מניחה אותו בשקעים של הלחי ובצידי הפנים, שמה גם למעלה בקו השיער ומצרה קצת את האף בצידי האף. ככה אני בעצם עושה הצללות באופן קבוע. אז בעצם הוא מאוד מאוד מתאים לבצע את ההצללות לרבי, ובכלל הוא מתאים להמון המון גוונים של אור. אני משתמשת בו והוא מאוד מאוד מוצלח עליי, והוא מאוד מוצלח עוד על הרבה מאופרות אחרות שלי. מניחה על התפוחים של הלחיים סומק בתפזורת בגוון פינק פאף של פלורמר, זה מין גוון ורדרד רוזי כזה. מעליו אני הולכת לעלות עם סומק של מק שיצא במהדורה מוגבלת, הוא נקרא לביש ליבינג. זה סומק סגלגל, סגול וכתום בעצם זה צבעים שהם מנוגדים, ולכן סומק בגוון סגלגל יתאים מאוד לבעלות שיער אדמוני. צללית קרים טו פאודר של קלרינס בגוון 0.2 נוד פינק, מניחה אותה עם האצבע על כל גלגל העין. על מברשת טשטוש רכה אני לוקחת את הברונזר שלי, אני השתמשתי ב-E40 של סיגמה. אני משתמשת בברונזר שלי כצללית מעבר ומניחה אותו בצורה רכה ומטושטשת בשקע העין, זה יהיה הבסיס למראה המאושן שלי. פרסט פיגמנט של מק בגוון מודרן מג'סטי, אני מניחה אותו בעזרת הקרית של האצבע, ממש תופחת אותו לתוך האף. הוא במין גוון חום נחושת כזה, עם מין ניצנוץ אפילו טיפה ירקרק. תראו כמה הוא מחמיא לרביק וכמה הוא משתלב מאוד מאוד יפה עם הגוון האדמוני של השיער שלה. מרככת ומטשטשת את הגבולות של הפיגמנט בעזרת אותה מברשת טשטוש של סיגמה. מניחה אותו בעזרת מברשת עיפרון מדויקת, גם בצמוד לקו הריסים התחתון. לוקחת את צללית Black Forest Truffle מתוך פלטת השוקולד של Too Faced. זו צללית בגוון חום בורדו עם ניצנוץ עדין. אני מניחה אותה בזווית הפנימית של העין, בשליש הפנימי של העין, וגם בזווית החיצונית של העין, בשליש החיצוני. ואני הולכת לטשטש אותה כעת בעזרת מברשת טשטוש לתוך הכפל.
לוקחת שוב מעט מהברונזר שלי על גבי מפרשת טשטוש ומטשטשת בעזרתו את המעבר של הצללית להפעה. בגלל שבזמן ההנחה של הצללית נעלם לי קצת הפרס פיגמנט, אז אני תופחת עוד ממנו במרכז ההפעה. מניחה את צללית הבלק פורסט בהתאמה, גם מתחת להפעף התחתון, בשליש הפנימי ובשליש החיצוני. משתמשת בצללית שמפיין טראפל, צללית בגוון שמפניה, כהיילייטר על עצם הגבה של רבי. מלווי סופט אי סטילר, עיפרון עמיד בגוון שחור, אני מניחה אותו בצמוד לקו ההפעף העליון. ולפני שהוא מתקבע אני מטשטשת אותו בעזרת מברשת 4474, מברשת דיפיינר של דה וינצ'י, פשוט מעולה לטשטוש של עיפרון וליצירת מראה מאושן. עושה את אותו הדבר עם העיפרון, מניחה ומטשטשת בצמוד לקו הריסים התחתון. מלוויז אייברו ג'ל, מסקרה ג'ל הגבות, בגוון 06 לייט בראון. מעגלת ריסים לפני הנחת המסקרה, למסקרה אני השתמשתי במסקרה מנגה, מגה ווליום של לוריאל. ולליפסטיק השתמשתי בבטל קאפ של מק, שפתון מושלם בגוון ורדרד נוד, והוא כל כך מחמיא לרבי, והלוק שלנו כבר הגיע לסיומו. אני מאוד מאוד מקווה שאהבתם, ולזוכות בהגרלת פסח שעשיתי, הזוכה בערכת to go של סופטאץ' היא עמית סביון, והזוכה בערכת טיפוח של ניביה היא ביוטי ביי שירן. מזל טוב אהובות. הנה התוצאה הסופית שלנו, תודה רבה שהייתם איתי ותישארו לכמה מילות סיום של שתינו. אז זו רבי המהממת עם המדריך איפור שעשיתי, שכל מי שהיא אדמונית שם בבית ובא לה להעתיק את המדריך איפור הזה, זה יישב עליה פשוט מושלם. גם אם את לא אדמונית, זה איפור שיכול להתאים להרבה מאוד פנים. כל מי שאוהבת איפור מאושן, סקסי, אבל מאוד גרנג'י כזה קצת, ושיכול להתאים לערב, וגם ליום-יום אני חושבת לאמיצות ביניכן. אני חושבת שזה ממש איפור 90's כזה. אני לוקחת את זה, מקבלת את זה לגמרי. איך אני מדלת ל-90's? אפילו שנראה כבר... אפילו שלא חייתי ב-90's בעצם. אני נולדתי, אבל לא. לא, אז אני כן הייתי ב-90's, עם החולצות המקופטרות וכל הבלגן. אז כן, זה תכלס, זה לגמרי מחזיר את ה-90's. אהבתי, אהבתי את הרעיון. וגם השר לא כל כך מסודר. אז אני שמחה מאוד שרבי הייתה איתי פה, יש לה ערוץ מהמם שאני באופן אישי כבר עוקבת אחריו הרבה מאוד זמן. אני חושבת שמהיוטיובריות הצעירות היא מהאהובות עליי, והיא מאוד מאוד מוכשרת. אני צופה לה עתיד גדול בתור מאפרת עסוקה במיוחד. שאני יודעת שזה מה שאת גם רוצה לעשות ושם הלב שלך נמצא. כן, הלב שלי שם, כן. ולא במתמטיקה. ולא במתמטיקה. הלב של אף אחד לא במתמטיקה. סליחה אם אני מעליבה מישהי בבית, אבל אני מניחה שלא הייתם צופות בערוץ אם הלב שלכם היה יותר במתמטיקה ופחות באיפור. כן. אז אם אתן עדיין לא רשומות לערוץ שלי ולערוץ של רבי, אז אתן מוזמנות ללחוץ פה על אירשם על סאבסקרייב, ואני אשים לכם את הקישור גם לערוץ המאמן של רבי פה למטה בתיבת המידע מתחת לסרטון, אז תיכנסו ותירשמו ותראו עם העלה מדריכי איפור מהממים, ובכלל יש לו בימי שישי סקירות של מוצרים של רושם ראשוני, אז אני ממליצה לכם מאוד לצפות. אם אתן עדיין לא עוקבות אחריי באינסטגרם, אז אני במורן קו תחתון טרסוב, ובפייסבוק אני מורן טרסוב מייקאפ ארטיסט. אז תודה שהייתם איתי, אם אהבתם את הלוק ואהבתם אותנו, ותרצו שנמשיך לעשות שיתופי פעולה כיפים כאלה ביחד, אני יודעת שאני ארצה כי היה לי מאוד מאוד כיף, אז תלחצו על הלייק ותרשמו לנו בתגובה, נשיקות ועד לסרטון הבא, ביי ביי! כסף במות לאמבטיה, ויש אורח קוקוס כזה, פרשי, מקוקוס עדרי כזה, לא יודעת איך להסביר את זה, מאוד מאוד נעים.